חולקים כל הזמן, זה קיים בשני, זה נעלם ולא עוד, זה לא עוצר אל אותו מקום, תמיד זה חוזר. אז אם יש שום מגיעה, אם יש שום מדע, השני מופיע, תוך שנייה זה נעלם. תן מבט אל פנימה ולראות שזה קיים, התחות החדות ממריאים שוב מכאן. והשני ישר סותר את מה שיש לו להגיד, וזה הפחד שמעיד שבמח לא כזאת, זה בטוח כבר לסוד, וכבר דנים אותה שנים, וזה מורכז העניינים לא להסכים. הנה שוב מגיע, הנה שוב נדע, והשני מפיע, תוך שנייה זה נעלם. אז תן מבט אל פנימה, נראות שזה קיים, את כותחה שני ישר פוסל, פוסל באבן את דמותו, הוא בטוח ששלו מה שכאן. ים כל הזמן לברגע לשטוף אותה ולא במקום, שלהם הלכו אותה רוח שרוחשת בקיובם. אז הנה שוב מגיע, הנה שוב אדם, השני מופיע, תוך שנייה זה נעלם. תן לבת אל פנימה, תן לראות שזה קיים, את גודחת. אם אמרים שוב מי